אז שלום לכולם וברוכים הבאים היום לראות סרטון חדש. היום אנחנו נשחק מיינקראפט, נשחק בשרת שלי. אם אתם רוצים גם לשחק בשרת, תכתבו לי בתגובות את השם משתמש שלכם ואני אכניס אתכם לשרת שלי אולי. אז בואו נשחק. ואם אתם כבר תיתנו לייק לסרטון וגם סאב לערוץ, אז יאללה ניכנס. אז אם אתם תסתכלו, זה בערך השרת שלנו. פה יש, פה פעם היה גן חיות ופה יש פארק מים. תסתכלו, הוא לא כל כך משהו. אז הנה, יש למטה משהו מגניב שרק לעובדים אפשר להיכנס, אני חושב. פה יש את כל המערכת, פה ואת הרכבת של היציאה שאני אחר כך יראה. אז תסתכלו, כאן היה פעם גן חיות וכאן יש לונה פארק, רכבת קלים שאני וחבר שלי בנינו. פה זה היה הבית הראשון שלנו, ואם אתם שואלים מה זה כל זה, מישהו עשה לנו פרנק והסיר את כל השטח הזה שאני עבדתי עליו מאוד קשה. אז תשמעו מה יש כאן. פה יש לנו חדר סודי אחד. תסתכלו, בום, חדר ראשון. אז תשמעו, אז הנה יש פה חדר. אוקיי, תסתכלו, אפשר לעשות על הכניסה והכניסה לא כל כך עובדת. אז הנה, פה זה החדר הסודי שלנו. כאן יש גם עוד חדר סודי בתוך חדר סודי, תסתכלו. וגם ברוכים הבאים על החדר הסודי סודי. אבל יש גם פה, זה לא כל כך סודי כי יש פה גם יציאה דרך המדרגות. אוקיי, וכאן יש לנו את הבתים של חברים שלי, וכאן יש לנו את הדבר הכי חשוב בשרת, הבונקר. שנייה רגע. זה החלק הכי חשוב בשרת, שאם תהיה מתקפה ניכנס לבונקר, הוא יותר מאובטח ממה שאתם חושבים בו. זה פה, שמה זה לא הבונקר, פה זה הבונקר, פה זה החלק הכי חזק. הנה, בואו נצא מהבונקר שנייה. ועכשיו תראו, פה זה הטירה של חברים שלי, הטירה של חברים. תסתכלו, פה יש להם, ניסיתי לעשות פה חדר סודי והצלחתי. תסתכלו, פה זה סתם איזשהו משהו למעלה. אוקיי, אז עכשיו מה רציתי שנעשה היום? אז היום מה שרציתי שנעשה, נתחיל קצת, נתחיל לבנות את הבית שלי. אני בינתיים אבנה את הבית עצמו, ואתם בתגובות תכתבו לי איך הבית ייראה ומה הוא יהיה עשוי. אז בואו נבנה. אז אני מציע שקודם כל ניקח קוורץ, שני קוורץ, טוב, ונבנה את הבית ליד הבית של חבר שלי. אז פה נבנה את הבית. אוקיי, נעשה לא רק שלד, אני עדיין לא אבנה את כל מה שיש בפנים, אני אעשה רק שלד, ואתם בתגובות תגידו לי מה לבנות אותו, איך לעשות אותו, אוקיי? אבל עדיין, תזכרו, יש לכם 3 שניות לעשות סאב ולייק. אתם מוכנים? 3, 2, 1. אם הצלחתם, תרשמו לי בתגובות שהצלחתם. אז הנה, אני עכשיו בונה כאן את הבית. אופס. הנה, אתם תגידו לי מה יהיה עשוי הבית. כמו שראיתם שם, הבית של חבר שלי עשוי משלט, גם פה אני אעשה שלט, ואתם תגידו לי בתגובות מה אני אבנה אותו. אז קודם כל, שימו פה, הכל והכל. ואז אנחנו עוד מעט נעשה את השלט שלנו.
תעברו למעלה בצדדים, והתגובה שתקבל הכי הרבה לייקים, הכי הרבה לייקים יהיה לה בית. היא תזכה להגיד מה יהיה בבית, וגם התגובה עם הכי הרבה לייקים תזכה, לא חשוב. אז התגובה עם הכי הרבה לייקים פשוט שהיא אומרת מה לבנות בתוך הבית, אז היא תקבל. לא משנה, גם זה יהיה גרוע, גם זה יהיה טוב, לא משנה לי מה אני אבנה בבית הזה. 2 קומות, ואתם תחליטו קומה 1, קומה 2 קומות, 3 קומות. וגם, אני רק אומר, מותר שגם, אני יכול להגיד להוסיף לו, או כאילו, איך אומרים, זה מרתף לבית. אז אני מציע לכם לכתוב מהר בתגובות, כי בעוד כמה ימים אני הולך לבדוק, ובסרטון הבא שלי אני אבדוק. וגם דרך אגב, לשרת, זה שרת שפתחתי אותו לפני מלא זמן ולא עשיתי עליו עד עכשיו סרטון. אז זה קצת מוזר, ותראו כמה הוא התקדם. תסתכלו, עשינו פה ממש, וגם השרת קוראים בונים, אם אתם רוצים לדעת. זה השלט של הבית שלי. מקווה כשהחברים שלי יבואו, הם לא יהרסו לי את השלד. אני מקווה מאוד. אז 1, 2, טק. אז סיימנו לבנות את השלט, אני אחר, בסרטון הבא אני אעשה עוד, אתם תגידו מה לבנות את הבחוץ, ומה לעשות את הבפנים. אז תסתכלו רגע. אני רוצה, עכשיו אני אראה לכם, מה זה הרכבת הרים הזאת מה זה הרכבת הזאת? הנה. כאן זה היציאה, ופה יש קרונית. לוחצים פה הכפתור, ופה, איך הגיעו לי פה תרנגולות? ואז ככה זה מסיע אותך עד היציאה. תיק אתה עושה, לוחץ הכפתור, ויוצא, כתוב אין כניסה, כי זה חד כיווני, זה יציאה, ואין כניסה, זה חד כיווני. פה אם אתם שואלים, זה פשוט מעלית. תראו בצד שמאל, שזה מתחלף וזה נראה כמו מעלית. אבל אם תעמדו כאן, זה שגר אותם לכאן. אני עדיין עובד על זה, כי תחשבו. בניתי כאן את כל החנייה. את כולה. הרסו לי פה חלק מהחנייה. כמה עבודה, זה לקח לי כמה שעות. אז הופה. טוב, לא חשוב, שנייה רגע. אוקיי, אז יאללה. אז הנה, תסתכלו. פה זה הבית של חבר שלי. נקרא לו חבר אחד. אז תסתכלו. זה הבית של חבר שלי. גם כמו שאתם רואים, גם לא יש ילד, הוא עדיין לא בחר לפנות, כאן זה סוג של הבית שלי, זה הבונקר. פה זה הטירה של חברים שלי, הבית שלי, והבית של חבר שהאח של חבר אחד. אני לא אומרת את השמות האמיתיים שלהם, אבל אני רק אומר, הנה זה הבית שלו, עוד לא הולכת מעשים. אני לא אומרת את השמות האמיתיים של החברים שלי, כי אני רוצה שהשמות שלהם יישארו בפרטי, רק אם הם ירשו לי, אז אפשר. אז בעיקרון, עכשיו שכחתי. פה זה הרכבת הרים. פה מה שזה עושה, אתה הולך ככה, ווי, פה, אל תתייחסו, זה סתם ניסיתי לעשות ניסויים. פשוט עושה ככה, ווי, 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 עולה, ווי, יורה באדמה, עושה ככה, עושה פשוט. לא הצלחתי לבנות לככה, עשיתי טק, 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 טק. אז זה לא מופעל? טוב, שכחתי. עולה ככה, ואז פה אתה נופל, אתה ככה, ואז פה זה מעלה אותך, ואז אתה, בגלל שאתה ממש קופץ,
אתה מפעיל את זה, אז זה דוחף אותך, אתה מגיע לפה, ממשיך, נופל, ממשיך, נופל וסיימנו, ואז יש עוד לופ. אז זה בעיקרון השרת. אם אתם רוצים שנוסיף עוד דברים לשרת, אז תכתבו לי בתגובות. אז יאללה, ביי.